תקשיבו חברים, חברה שלי דריה ביקשה ממני שאני אעשה עכשיו סרטון סתם, היא ביקשה ממני שאני עכשיו אעשה סרטון סתם, היא רוצה לעשות סרטון סתם, זה האמת החובה הזאת בבקשה. סליחה אם אני חופרת, אז פשוט היא אמרה לי לעשות סרטון סתם, אז זה מה שאני עושה. דריה, אני הורגת אותך. אני עכשיו איתה בשיחה, אני לא יודעת אם אתם רואים את זה או לא, אבל בבקשה, תסלחו לי שאני חופרת, כי זה דריה, דריה אמרה לי כאן, בשיחה איתי בווידאו, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל פשוט, אז בבקשה תפרגנו בלייק, תרשמו לערוץ, ואני אעשה דריה עכשיו, גם את החובה, והיא עכשיו תעשה גם סרטון כזה, תצטרכו גם לעשות, אז ביי.